איך קוראים לך? איך קוראים לך? סרגי. יופי. סרגי ליצ'קובסקי. רק בדקתי. זה פה, זה קופסה של דבר, חבר'ה. קופסה של דבר, קופסה של סל ספורט. נקנה ונרכש בסל ספורט. קופסה של דובים. שימו לב. מעל 1.5 מטר, נשבע, 1.70 מטר. גם פה. זהו, את השאלות סרגי לפני שמתחילים? אני אזכיר לך, תביא לי רגע את השלט שם, על הבאס. תשמע, 12 בוק ג'אמפ, איך שאתה קופץ, אני ממליץ לחלק ל-6-6. המלצה. אני רוצה אחרי שני סיורים מהסטארט. החתירה שם, אין כלום על המתח. אתה רוצה יהודית רביץ? מה? אתה רוצה לכבות את המוזיקה? אני עשיתי בלי מוזיקה. שיר, אני רוצה אחרי שני סיורים, זאת לי רק מצב, אולי תסתובע, סבבה. יש? מתחילים עם הגב לקופסה. איך אתה קופץ? קופץ, אל דאג. רואים, הכל טוב. אגב, מאיפה אתה קופץ? לא משנה, הכל טוב. סתובב בקיצור. סתובב, 15 שניות. סתובב. 10. יש לך שעון מולך גם. 5, 4, 3, 2, 1. הלאה.
אתה אותו קצב. כל הכבוד. מעולה. הלאה. טוב מאוד, טוב מאוד. יופי. הלאה, הלאה. קדימה, קדימה. הלאה. יאללה, עוד שש, עוד שש. יאללה. תן. מעולה. הלאה. דקה אחרונה סרגי, all out. יאללה, דקה אחרונה. הלאה, הלאה. טוב מאוד, טוב מאוד. קדימה, קדימה, קדימה. יש לך עוד 20 שניות. 15. תן הכל. 2, 3, קדימה. 5. יפה מאוד. אלוף, תנוח, תנוח, יש לך 2 דקות, שב. אני אמרתי לו לעצור. סרג עדיין פה. קוטו, אני אעשה, תעשה עם הפעמים אליי. משהו כזה.
פה, אני אוהב זה פה. יש באדמה, סגי, מים? אם אתה צריך שנביא לך משהו, תגיד. יש לך עוד 50 שניות עד שאתה יכול לגעת במוט. לא רגע. מתי כבר תעני לי? הכי חשוב, לא להיות סמרטוט. אל תהיה כמוני. איך היא עברה לפה? שאלת את עצמך איך המצלמה עברה לפה, נכון? ב5 שניות אתה יכול להתחיל לגעת. על החיה! יאללה, עוף על זה. אתה צריך מה אתה? כן, הכל. לא, אתה לא חייב, אתה חייב לסגור הכל. סגור. סגור. קרן, יש לך פה זה. במכנס. הנה. תקשור. וואי, עומרי, קפוץ סגור את הדלת כמו שצריך. תראה, אתה יכול לעשות, הכל טוב. סגור את הדלת. חזק! מה, לא אכלת? תודה. הכל בסדר? אני אומר לך, ראית פה את טל, את החלוקה האלה. זה לא סיבולתי. הנה, רצית המשקל שלה. שוויצר. לא, שים. מה? לא. כן, כן. כן? לא יודע, לא קראתי. למה, אתה מתכנן לא להצליח את זה? לא יודע, נתקשר אליו? רז קטן כמה הוא עושה. תחפש בקבוצה. זה יהיה מצחיק. מי, רז? לא, חכה, זה יהיה מצחיק, אל תגיד. רז חשב איתו. זה יהיה ממש מצחיק. הוא ויתר לעצמו. רז, חיים שלי. כמה עשית במשקל? 122. הוא עשה 122. שים 122 וחצי. כמה הוא שם? 125.
יאללה, תודה אחי. אכל אותך רז. רגע, אני רוצה איתך וידאו, תענה פייסטיים. רז. רז. הוא עשה פוש פרס, אחי. הוא עשה פוש פרס. הוא עשה פוש פרס. רז, אתה כזה חלש, אתה חלש. שים עוד קילו, יש מאחוריך חצי בשביל לעקוף את רז. למה? הוא הוא עשה עשה גם. 22.5 הוא אמר. עשית 122 או 122 וחצי? הוא עשה וחצי, שים עוד קילו. אבל שים כן, עוד כן, קילו. שים קילו. הוא אומר לא, אל תיתנו לו. שלא יעקוף. אתה חייב לעקוף אותו. תראה את הזמן. יש לך עוד יותר מ3 דקות, אחי. מה אתה אומר? הוא עשה 122 וחצי. תראה, הוא שם חצי קילו. הוא אשכרה שם חצי כל צד כדי לעקוף לך. הוא אומר שאם אתה מרים את זה, הוא חוזר היום, עושה עוד פעם 140. 125, סליחה. אין מה לעשות, רז, על חצי קילו אתה תיפול. הוא אמר שהוא חוזר לעשות עוד פעם, ויעשה 124. הוא אמר שאם אתה תחזור לעשות עוד פעם, הוא יחזור לעשות עוד פעם. סרגי, עכשיו ברצינות, אחי, עם הגב שלך זה אל תעשה, זה מספיק. אתה לא חייב. אני לא קובע, מה. יש לך עוד 2.5 דקות, אחי. יש לך עוד מלא זמן. אחי, מי אני? אחי, אני לא קובע. אתה יודע, רז, קרן עשתה עכשיו, היא עשתה 70 קילו, נשאר לו עוד 3.5 דקות, אז באמת רוצה עוד, היא עושה לי לא, אז הנה, עד החקירה, 7 דקות. לא, מעיין ב-40. הוא עשה 4 פלוס 18. חזק! יאללה, ביי. זהו, רז, ביי. זיין אותך. סיימת? עומרי, בוא נצא למשקל עכשיו. ומות, רגע. מות 20. מות 20, חצי קילו. 1.25. תוציא את זה, תראה את ה-10, זה אותו צריך להוציא את ה-10. 10. 20. 20. צד שני, עוד 20, 2 פלטות של 20. 20. פה יש לנו 20, תראה. הכל טוב, אני אדאג לך לחתירה, הכל לא אדאג. חצי. 1.25. 25. להפוך את הפלטה. 10. סך הכל 130, 123 וחצי. איפה אתה רוצה לחתור? איפה שבא לך. נקה את עצמך, אני אגדיר לך, יש עוד זמן, שלא יכבה המסך. שיהיה לך נוח. הייטק. הוא עקף אותך במשקל. זה אפסי. דברים יותר... זה לא הבדל ענק 170 קילו ו-120? זה ההבדל של המשקל במשקל. לא, 70 ל-120 זה ההבדל של המשקל. 52 שוקד. שוקד 52, בערך. הנה, בול. 53, בול. אני אסמן לך, ויש לך עוד 1.5 להיכנס. אני אעשה לך. אל דאג. עליי.
שלא יכבה. שלי. זה מים מעזה, אתה רואה? הבקבוק עם פודרה. אתה מרגיש? סתם, זה נביאות. מינרלים וויטמינים. זה מינרלים, רק הבקבוק פודרה. אני תכף אבוא סרט, שלא יכבה על דבר. כן. כן. מה סרגי? 1.45 כל הדרך קל. לא צריך להגזים. יש לי שיטה, סרגי. אתה מתחיל לחתור מהאדרנלין, תחתור מהר, תוך 20 שניות, ואז תוריד, אחרי 20 שניות לאן שהגעת, אתה מוסיף 10 שניות לשעון. יעני, אם אתה על דקה 40, אחרי 20 שניות אתה יורד לדקה 50. אני בא. לא לגעת. אני בא להיות פייסר. 5, 3, 2, 1, let's go! לא נשאר עוד הרבה. לא טוב, וואו, הלו, דקה 54, הכי הרבה. שמור על הסטרוק חזק, בדיוק, בקצב קבוע, תן בראש. הכל בראש, אתה עוד מעט נסיים את זה. אתה עוד מעט בחצי. איפה זה? כמה רז עשה? כמה רז עשה? רז עשה 7.35. אתה צריך להיות על דקה 53 לעקוף אותו.
54 ממוצע. וואי, הרי זה קפתי בהכל. לא נראה כמו 1.48. זה אפס. אפילו רז הוא כיף אותו. איך אתה? בסוף עושה 123.5 זה 4 פלוס 18. אני עשיתי 4 פלוס 16, אבל קפצתי בסיבוב 1 16 בולטון בטעות. אז הורדתי 4 חזרות פה. תעשה. נו, אתה לא מנסה יותר? סרגי, נו מה? יאללה, אין עוד הרבה. תוריד קצת את הסטרוק לדקה ותמשוך חזק יותר. לנשום, תוריד אופק, זהו. תרד ל-28. זהו. אני עובר את ה-26, 5 זהו, ולנשום. יש לך עוד פחות משתי דקות לצאת את החרה. יאללה. שמור על קצב. שמור על הקצב. שמור חזק. שמור. טוב, משקלים צעירה. שוק חזק. שוק חזק. כן. שיפות. צעיר. 350 מטר יש פה. תגיד, זה 300 כל 100 מטר אתה מגביר לך. יורד מ7.5, רק דרך חזק, סגל, 300 מטר, נו. יאללה, ירדת מה-300, תתחיל להגביר לך. דקה 48. שמור על זה עד 200. שמור על זה עד 200. אין עוד הרבה, לא כמה ספורט. שמור על זה. עוד חזק. יאללה, 200 אחרונים. מה זה 200 מטר? כלום. 200 אחרונים. אל תחשוב, יאללה, תמשוך. זה המניקה. תגביר. יאללה, זה יורד ב7.5. יאללה. תגביר. טוב. אמיהו. אין עוד. זה 100 אחרונים עוד רגע. הלאה, 100 ספרים, 100 ספרים. בול, חזק, 100 ספרים. אתה יורד מדקה וחצי. קדימה. הלאה, חזק. 50 אחרונים. בול, תקף את רז. מולדיאס, המצלמה עדיין עובדת. קרן, יש לך חזרות, שלושה היא עובדת. יאללה, שוב שטובה. בקטנה, באמת, 40 דקות שיחק. רגע, זה הזמן לתפוס אותו. לא, אף אחד לא יסתכל על זה. רק על זה הסתכלו. ברגע שיראו רק על שזה זה. מתואם, סוגרים את הזה. זה בשבילנו, אני רוצה את זה אחר כך. הוא התחיל בדיוק כן, עם השעון הזה, נכון? לא, שנייה אחרי השעון. Thank you.
תוצאות יפות, סרגי. תודה. רוצה לעצור את המצלמה? רוצה להתכבד? תראה את התוצאה המטורפת שלך שוב. וואו. עצור אותך.